10-12 משחקים בתוך עונת ה-NBA, ויש קבוצה אחת כרגע שנמצאת מעל כולן, אבל מעבר לזה, יש הרבה סיפורים ב-NBA שעכשיו סוף סוף אפשר להבין קצת לאן הרוחות נושבות, איזה קבוצה פתחה חזק ולדעתי כאן בשביל להישאר, ואיזה קבוצה כרגע פתחה מאוד חזק, אבל לדעתי הדברים לא יחזיקו לאורך הרבה זמן. אז יש המון סיפורים, ואני כאן בשביל לתת כמה מילים על כל אחת מהקבוצות ב-NBA כדי לנסות לסקר כמה שאפשר מה-30 שמשחקות בליגה. בואו נתחיל. הסיפור הראשון ואולי הבולט ביותר בפתיחת העונה זה ההבדל בין פתיחת המזרח לפתיחת המערב. ומה אני מתכוון כשאני אומר את זה? כשמסתכלים על טבלת ה-NBA כרגע, יש את קליבלנד ובוסטון מעל כולן בצד המזרחי, אינדיאנה עם מאזן של 50-50, זאת אומרת 5 ניצחונות ו-5 הפסדים במקום השלישי, ומעבר לזה אין אף קבוצה בחוף המזרחי שנמצאת במאזן חיובי, זאת אומרת כבר במקום הרביעי אורלנדו נמצאת במאזן מפסיד של 5 ניצחונות ו-6 הפסדים. אני שם את זה בפרופורציה מול המערב, מאזן 5-5 ששם את אינדיאנה במקום השלישי במזרח, היה לא מכניס אותה אפילו לפליין במערב. וזה ההבדלים שהרבה פעמים מדברים עליהם, על החוזק בין המזרח למערב. עכשיו, כששמים את זה בפרופורציות מבחינה מספרית, זה לא תמיד ככה, אבל לרוב, לאורך השנים, המערב בדרך כלל מנצח יותר פעמים את המזרח, ולכן יותר קשה להיכנס לפלייאוף בחוף המערבי. בשביל הפרופורציה, כמה יותר קשה, בינתיים המאזן של המערב נגד המזרח עומד על 33 ניצחונות עבור המערב, רק 14 ניצחונות עבור המזרח. מעל 70% הצלחה למערב. זה לא תמיד ככה, כמו אמרתי, אפשר לראות שבשנת 22-23 ובשנת 21-22 המזרח ניצח ממש בטיפה, בשנת 21-22 זה היה ממש ברמה של משחק אחד, אבל למעט זה, אם אנחנו הולכים אחורה עד שנת 2010-2011, לא הייתה שנה שבה המזרח הצליח לנצח. הייתה גם את עונת 2013-2014 שבה המערב ניצח 63%, השנה אנחנו עומדים בינתיים לפחות בנתונים היסטוריים ברמה הזאת, אבל כמובן שלא בטוח שזה יישאר, לפחות לפתיחה זה משהו שהוא באמת יוצא דופן. אז אני רוצה להתחיל מלמטה למעלה, ותסלחו לי, אני פחות הולך לדבר על הקבוצות שבוא נגיד יש מהן פחות ציפיות או פחות מעניינות, אלה שבעיקר הולכות לכיוון הטנקינג. ואני מתחיל מטורונטו שכרגע נמצאת במאזן הכי גרוע בליגה. אני לא חושב שטורונטו בהכרח רצתה ללכת לטנקינג השנה, אבל הפתיחה הרעה שלה של 2-9 נבעה גם הרבה מפציעות שקרו בתחילת העונה. ארג'י ברט רק עכשיו חזר, גריידי דיק אומנם נכנס לפוזיציה של הסקור ובאמת נתן כמה משחקים נהדרים, אבל ללא קוויקלי שגם חזר עכשיו, או ליניק, והרבה פציעות שיש להם בסגל, שכמובן גם סקוטי ברנס הכוכב הגדול שלהם נפצע, עדיין לא ידוע מתי יחזור, יכול מאוד להיות שהם ימשיכו עם המכת פציעות הזאת, אני אומר במרכאות, וימשיכו אותה לקראת הדראפט הקרוב. בשביל כבר לנצל את הסיטואציה ולבחור גבוה בדראפט, כרגע מציגים את ההגנה השנייה בחולשתה בליגה, וכשאני מדבר על, אגב, על הגנה טובה או פחות טובה, אני בדרך כלל לא מדבר על כמה נקודות כל קבוצה סופגת, אלא כמה יעילה ההגנה שלהם מבחינת נקודות לדקה, מבחינת אחוזים מהשדה, אחוזים לשלוש, מבטים פנויים וכן הלאה. מה שכן, מבחינת כישרון הם נמצאים מתחת למקום שבו הם אמורים להיות. נעבור לקבוצה הבאה, מילווקי בקס, שהם אולי הקבוצה הכי מאכזבת מתחילת העונה הזאת, מאזן של 2-8 מפתיחת העונה. נכון שזה הרבה מתחת למצופה, הם גם לא נראים כרגע כמו קבוצה שבכלל קרובה להיות קונטנדרית, הם גם לא נראו במהלך סוף שנה שעברה תחת דוק ריברס, הרבה בגלל השינוי שהוא עשה אצלם בצורה שבה הם שומרים בהגנה, ולמרות זאת אני בטוח שזה סטרץ' רע והדבר הזה הולך להשתנות. אני לא חושב בכך שמילווקי נראים כמו קונטנדרים, אני כן חושב שהם יהיו קבוצת פלייאוף. צריכים לזכור שמהעשרה משחקים הראשונים הם פגשו פעמיים את בוסטון שהיא קבוצת טופ, הם פגשו פעמיים את קליבלנד שמסתבר שהיא וואחד קבוצת טופ עם מאזן 12-0, תכף נדבר גם עליה, פעם אחת את הניקס, פעם אחת הם הפסידו לברוקלין שפתחה יחסית טוב יותר מהמצופה, חלק גדול מההפסדים שלהם היו צמודים והם ניצחו שתי נמושות את יוטה ואת פילי שכרגע היא נמושה בליגה, אבל אני בטוח שהדבר הזה הולך להתאזן כי פשוט יש שם יותר מדי יכולת יחד עם דמיאן לילארד ויאניס אנטטקומפו, וכרגע יש דיבורים על טרייד על יאניס וכן הלאה. אני לא חושב שזה יקרה השנה, אולי שנה הבאה, כי נכון לשנה הזאת אין להם את הבחירת סיבוב ראשון שלהם, הבחירת סיבוב ראשון לא נמצאת אצלם, ולכן אני חושב שהם יעשו הכל בשביל לנסות איכשהו להתחזק ולנסות להתחרות ברמה מסוימת השנה, גם אם זה אומר רק להגיע לפלייאוף. ובכאן מגיעים לאהובנו הוויזארדס, הוויזארדס שהעבירו את דני בטרייד השנה בשביל לפתוח בחמישייה עם שלושה רוקיז, אחד מהם קישון ג'ורג' שהוא שחקן שאני חייב להגיד לכם קוזמה משודרג. אם הייתם רואים איזה זריקות הוא לקח מהלך המשחקים האחרונים, היה לו משחק שהוא לקח בו 17 שלשות, הוא סיים עם 7 מ-19 מהשדה, לקח 17 שלשות, איזה חוצפה יש לילד, חבל על הזמן. יחד עם עוד רוקי בוב קרינגטון שנבחר בדראפט במקום ה-14 ישירות בטרייד עם דני, שידוע שלפני תחילת הקריירה שלו ב-NBA היה לו איזושהי בעיית כליאה, זאת אומרת אולי הכל היה מספיק טוב ומספיק יציב מחוץ לקשת, אבל הוא עושה ותורם בהרבה אספקטים של המשחק שהם לא רק הכליאה בינתיים, ושוב צריך לזכור, שחקנים מאוד צעירים, אבל כרגע
כרגע הוא עושה קצת מהכל, למרות שהאחוזים שלו עדיין לא מספיק טובים. יש להם את אלכס סאר, הבחירה השנייה בדראפט, שבינתיים גם לא פתח בצורה פלאשית יותר מדי, אבל אם מסתכלים, אני חושב שעד עכשיו כל המשחקים שלו בקריירה הוא חסם בהם. זאת אומרת, כשמסתכלים על הנתונים שלו, לא רק על החלק ההתקפי, כי כרגע הוא עדיין מתקשה בכל מה שקשור לכלייה אפקטיבית, רק פחות מ-20% ל-3, 33% מהשדה, הוא מוריד קצת יותר מ-6 ריבאונדים, אבל חוסם כמעט 2.5 חסימות למשחק. זה מראה שוב את הפוטנציאל ההגנתי שיש לו, וזה מה שידעו שיהיה לו, אבל כרגע עדיין לא מתחבר לו מבחינה התקפית, צריך להיות סבלני עם השחקנים האלו, וזה בדיוק הסבלנות שיש לוויזארדס, כי בסוף לא לחוס להם לנצח עכשיו, המטרה שלהם היא להמשיך להפסיד ולפתח את השחקנים האלו, שבילאל קוליבאלי בינתיים עשה קפיצת מדרגה יפה מאוד בוויזארדס העונה, אבל כן, הם כנראה לא יהיו תחרותיים לכיוון הפליין, למרות שבמזרח באמת שאי אפשר לדעת. כי עם כל השיפור של הוויזארדס, הם עדיין משיגים נתונים יפים בחלק ההתקפי, ועם היכולת ההגנתית של סאר וקוליבאלי וכן הלאה, עדיין ההגנה שלהם היא כל כך קטסטרופלית שהיא מפסידה להם משחקים, ואני מניח שזה יישאר ככה. במקום ה-12 במזרח, פילדלפיה, שלדעתי אחת המאכזבות, אבל אני פחות מאוכזב מהם כמו ממילווקי, כי פחות ציפיתי מהם. זאת אומרת, הסיפור עם אמביד לפי תחילת העונה, שהוא עדיין לא חזר, הוא אמור לחזור היום בערב, נכון להקלטת סרטון זה, פול ג'ורג' חזר ועדיין לא נראה כמו עצמו, אז גם אמביד ייקח לו קצת זמן להתניע, ועדיין זה שחקן שהוא בקליבר של MVP, אבל אני לא חושב שזה בריא לקבוצה להיבנות ככה, ואני חושב שיש סיכוי, יש סיכוי שהם נופלים לפליין השנה, ואפילו אולי יוצאים החוצה ממנו, יכול להיות שהם יכולים לפתוח בצורה כזאת, גם הם וגם מילווקי, ועדיין להשתחל לפלייאוף או לפליין, ולהפיל בסופו של דבר לפלייאוף. כרגע אני לא אוהב את מה שנבנה שם, אני לא אוהב את איך שהם משחקים. ההגנה שלהם כרגע היא טיילת השנייה הכי גרועה בליגה בכל מה שקשור לנקודות בצבע. הם נותנים כמות אדירה של שלשות פנויות, וזה מה שמפסיד להם משחקים. אני לא רואה איך בהכרח הדבר הזה משתפר כשאמביד חוזר, או כשמקסי חוזר גם מהפציעה הקצרה שלו. לאורך זמן הם ינצחו דרך התקפה ודרך הכישרון של אמביד, ג'ורג' ומקסי, אבל כן אני רוצה לציין לטובה את יבוסלה, שכיף לראות שחקן שמגיע מאירופה ומצליח לפחות במשחקים האחרונים להשתחל שם לרוטציה בצורה משמעותית וגם נותן מספרים יפים. ואם כבר מדברים על הגנות רעות, אז אנחנו ממשיכים למקום ה-11 עם אטלנטה, שכרגע משחקת בקצב מטורף. אפשר לראות את המספרים של חלק מהשחקנים שם, בין אם זה טרי יאנג, ג'לן ג'ונסון, אפילו דניאלס, וכל זה ללא דיאנדרי אנטר שפצוע, בוגדנוביץ' שעדיין לא עם הקבוצה, ולהגיד וואלה, אולי יש להם פוטנציאל לעשות דברים יפים יותר. ואתם יודעים משהו יכול להיות. התקפית יש להם המון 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 נשקים, אבל הגנתית, למרות שדייסון דניאלס, לדוגמה, הוא שומר אחד על אחד טוב, הוא חוטף טוב, לא יודע כמה הוא שומר אחד על אחד טוב בעצם, אני חושב שיש להם בעיה מאוד מאוד רצינית, גם מה הם עושים עם קפלה, והקבוצה הזאת נמצאת בדשדוש שלא הולך לשום מקום, בדיוק כמו שנים האחרונות. אני לא רואה את הדברים האלה משתפרים בצורה מסיבית, וכרגע הם אמנם משחקים בקצב מטורף, מייצרים מספרים. זה טוב למי שמשחק פנטזי, זה פחות טוב למי שרוצה לנצח משחקי כדורסל, כי הם כרגע עדיין עם הגנה מאוד מאוד חדירה וחלשה. זה כנראה לא הולך להשתנות. מהצד השני של המשוואה, קבוצה שנמצאת מעליה, דיטרויט פיסטונס, אמנם באותו מאזן בדיוק, 4 ניצחונות ו7 הפסדים, אבל קבוצה שאני חושב שיש לה קצת יותר יסודות סביב קייד קנינגהאם. אני לא חושב שהיא תהיה קבוצה בהכרח עם מאזן מנצח, אבל אמרתי לפי תחילת העונה שהיא בעיניי קבוצה שיכולה להגיע לפליין, ואני עדיין חושב שזה בדיוק המקום שהם פחות או יותר משחקים בו. זה לאו דווקא אומר דשדוש, כי זאת קבוצה שהייתה במקומות אחרונים במזרח במהלך השנים האחרונות, ועצם זה שהם הביאו קצת יותר קלעים, כמו ביזלי, כמו טים ארדווי ג'וניור, שהם לא שחקנים שתורמים בהרבה אספקטים של המשחק למעט קלייה, וגם הקלייה שלהם היא מאוד וולטילית, לפעמים הם יכולים לפגוע בהכל ולפעמים גם לזרוק מלא בלטות, אבל עצם זה שיש קצת יותר ריווח סביב קייד לעומת תחילת השנה שעברה, עוזר לו מאוד, והוא פתח את העונה הזאת בצורה טובה. אם הוא יוריד את כמות העיבודים שלו, ההתקפה של דיטרויט גם תהפוך להיות משמעותית יותר אפקטיבית. בניגוד לאטלנטה, הם משחקים בקצב מאוד מאוד איטי, זאת אומרת שהם מאוד תלויים בצורה שבה הם משחקים בחצי מגרש, ומאוד תלויים בקייד, ובמידה והם יצליחו למצוא זריקות קצת יותר טובות, וההתקפה שלהם קצת תשתפר, הם יוכלו להגיע לאזור מאזן של 50%, כי ההגנה שלהם היא באמת בסדר. בהתקפה הם פשוט לא קולים עדיין מספיק טוב מחוץ לקשת, למרות שיש קלעים מסביב, וזה משהו שגם כשחקן שמוביל את הקבוצה, קייד יצטרך לדעת להריץ את ההתקפה בצורה יותר טובה סביבם. ועם אותו מאזן מעליהם, שיקגו בולס, שגם נמצאת במאזן 4-7, ומרגישה שהולכת לכיוון שום מקום. זאת אומרת, גם שיקגו, בדומה לאטלנטה, לא כמו דיטרויט, שהיא קבוצה שהייתה למטה ועשתה איזשהו שיפור ונמצאת במגמת שיפור, היא קבוצה שמדשדשת. וכרגע יש להם הרבה נכסים שלדעתי הרבה קבוצות ירצו. בין אם זה קובי ווייט, שלדעתי שנה שעברה היה צריך להיות השחקן השישי של העונה, ווסביץ' פתח את העונה הזאת בצורה טובה, ויכול להיות שהוא נכס שיהיה לו הרבה ערך בשוק. השאלה באמת איזה קבוצות ירצו את השחקנים שלהם, כי כרגע הם ממשיכים להיות באותו מקום, אבל כמו שאמרתי על אטלנטה, הם משחקים, שתיהן משחקות בקצבים מהגבוהים שיש בליגה יחד עם וושינגטון, והדבר הזה הרבה פעמים יכול לבלבל אנשים עם סטטיסטיקות גבוהות, אבל ששינוי אחד שהם עשו משמעותי מאוד בקבוצה זה לזרוק כמעט 10 שלשות יותר למשחק. אנחנו רואים את כל הליגה הולכת לכיוון הזה,
מ-32 שלשות בערך מהלך העונה שעברה, זורקים כמעט 42 השנה למשחק, מה שאומר שחלק גדול הרבה יותר מהזריקות שלהם הוא משלוש, מה שגם גורם למשחק שלהם להיות הרבה יותר מבורדק. זה גורם להם להגיע משמעותית פחות לקו ולאבד יותר כדורים, אבל אם הם יצליחו להוריד את הדברים האלו, זאת אומרת את העיבודי כדורים, ולהמשיך את האחוזים שיש להם כרגע מחוץ לקשת, גם המיקום שלהם משתפר, אבל עדיין אני לא רואה אותם בתור קבוצת טופ מזרח בשום צורה. מאוד בדומה אליהם, גם שרלוט העלו את כמות הזריקות שלהם השנה לשלוש, והם זורקים 45 זריקות לשלוש מתוך 90. אשכרה, כל זריקה שנייה שלהם היא מחוץ לקשת. כמובן שלמלו אחראי מרכזי על העניין הזה, וכל המשחק שלהם מתבסס על זה, כשיש להם את ברנדון מילר, את למלו, את רמן, שפתח בצורה יפה מאוד מהספסל, הם מתמודדו עם כמה פציעות, והם עדיין מתמודדים, בין אם זה מרק וויליאמס שעדיין לא חזר, מיילס ברידג'ס שעכשיו נפצע לשבועיים, שלושה, היה להם את ברנדון מילר שנפצע בפציעה קטנה וחזר. זאת אומרת, למלו בינתיים הוא זה שבריא, הקבוצה הזאת עם ארבע ניצחונות, ואני לא יודע עד כמה אני אוהב את ההתפרעות הזאת מחוץ לקשת, זה כבר באמת לפעמים נראה לפרקים לא כדורסל, השאלה האם הם יוכלו להתמיד עם זה, והאם הקבוצה הזאת יכולה להיות בריאה. אם היא בריאה, היא פוטנציאלית יכולה להגיע לפלייאוף השנה במזרח, כי למרות מה שאמרתי על השלשות, עדיין איכשהו שרלוט מצליחה להיות קבוצה שמנצחת בריבאונד, וזה עוזר להם להשיג יותר פוזיישנים, בדומה למה שאמרתי עם שיקגו, הם הצליחו לשמור על הכדור ולא לאבד, הם כרגע מאבדים 2.5 כדורים יותר למשחק מאשר היריבה שלהם, ההגנה שלהם עדיין לא עובדת מספיק טוב, הם זורקים 8.5 שלשות יותר בממוצע מהיריבה, אבל קולים רק 1.5 בממוצע, זאת אומרת הדברים האלה, אם הנתונים האלה יצליחו להתאזן עבורם, הצורת משחק, הסטייל עצמו, יש לו פוטנציאל התפוצצות גבוה, ולכן אני רואה פה פוטנציאלית את שרלוט בריאה, יכולה להשתחל לפלייאוף. במקום השביעי במזרח, מיאמי, מאזן של 4 ניצחונות 5 הפסדים, נראית כמו אותה מיאמי שאנחנו מכירים לאורך השנים האחרונות. זאת אומרת, ג'ימי עדיין ללא המספרים הרגילים שלו, כבר סובל שוב מפציעה בקרסול, אדבאיו פתח את העונה בצורה לא טובה, יש הרבה שחקנים שמתחת למספרים הרגילים שלהם, טרי רוז'יר, קווין לאב רק עכשיו חזר במשחק האחרון, טיילר הירו לעומת זאת פתח את העונה בצורה נהדרת מבחינתו, והוא אולי אחת הסיבות המרכזיות לזה כך שהקבוצה כרגע במאזן של 4 ניצחונות 5 הפסדים. אבל לגבי מיאמי אני לא דואג, מיאמי זו תמיד קבוצה שקשה מאוד לנצח אותה, כי הכדורסל שלהם מאוד מאוד יסודי, בניגוד למה שאמרתי לבלגן של שרלוט, של שיקגו, של אטלנטה, הם משחקים כדורסל אחר, הם משחקים משחק שבו הם מנסים כמה שפחות לאבד כדורים, הם שומרים טוב בהגנה, מאבדים פחות, עושים בדרך כלל במסורתית פחות עבירות, זאת אומרת הם שומרים בצורה מאוד יסודית, וזה מה שיוביל אותם שוב לאותם מקומות שראינו אותם בשנים האחרונות ככל הנראה. במקום השישי במזרח, הניו יורק ניקס המאכזבים, ואני אומר מאכזבים כי הרבה שמו אותם בתור קונטנדרים, ואני עדיין חושב שהם קונטנדרים על הנייר, זה כמובן עדיין תחילת העונה ואי אפשר, גם המסקנות שאנחנו מגיעים אליהם כרגע יכול להיות שהם יהפכו להיות מגוחכות בהמשך. אז הניו יורק ניקס כרגע הם 4 ניצחונות 5 הפסדים, כל זה כשבינתיים יחד עם ההגעה של קאט האפקטיביות ההתקפית שלהם נהדרת, פחת אחוזים מהשדה, אחוזים לשלוש, יחס אסיסטים עיבודים, באמת משחקים יופי של כדורסל, וכדורסל קצת של פעם, זאת אומרת זה כדורסל עדיין, הם משחקים בקצב הכי נמוך בליגה, הם אוהבים את המשחק, את הסט אופנס במשחק העומד, הכל נראה בסדר חוץ מהחלק ההגנתי. כרגע בחלק ההגנתי הניקס אחת הקבוצות החלשות בליגה, וזה כמובן היה אחד מהדגלים האדומים שאתה מביא שחקן כמו קארל אנטוני טאונס, ומשחרר שחקן כמו ארטנשטיין שהיה מאוד חשוב לשיטה שם ולהסל, דיווינצ'נזו שכמובן עזר להם מאוד בחלק ההתקפי, והוא פחות היה אמור להיות השחקן המשמעותי בחלק ההגנתי, אבל כרגע ההגנה עדיין לא עובדת. לעומת זאת, אנחנו צריכים קצת לצנן גם את העניינים האלו, בגלל שכרגע זה עדיין רק תחילת העונה, ויכול להיות שההגנה תשתפר, בטח עם מאמן כמו טיבודו, שידוע בתור מאמן שיודע איך לסדר את ההגנה, השאלה אם הוא יצליח להעלים את קאט, כי בסוף החלק ההגנתי אצלו תמיד היה החלק הבעייתי. כשאתה משחק ליד גובר, מקדניאלס ושחקנים בו אדוארדס וכן הלאה, זה פחות בעייתי, כי אם יש לך רביעייה של שחקנים ששומרת נהדר, אפשר להעלים את זה. וגם פה, בניקס, יש שחקנים ששומרים נהדר, פשוט צריכים עדיין עוד זמן להתחבר. מכאן אנחנו ממשיכים למקום החמישי לאחת המפתיעות, שזה מצחיק שאני אומר אחת המפתיעות, היא במאזן מפסיד. אבל ברוקלין נטס, 5 ניצחונות, 6 הפסדים. בינתיים פתחה את העונה בצורה טובה. למי ששמע את הפודקאסט שעשיתי עם עידו גור לפתח את העונה, אני אמרתי עליהם כאחת קבוצות שיכולות לפתוח את העונה בצורה טובה מהמצופה, כי יש פה קצת כישרון שיכול בצורה אינדיבידואלית לנצח משחקים, ואני חושב שיש פה באמת קבוצה נחמדה, אבל הדבר הזה הולך להתפוצץ מאוד בקרוב, כי פשוט המטרה שלהם היא לא לנצח, והמטרה שלהם היא לבנות מחדש, ובינתיים הנכסים שהם מצליחים להעלות להם את הערך בפתיחת העונה הזאת, בין אם זה דניס שרודר, בין אם זה דוריאן פיני סמית, קם ג'ונסון, קם תומאס, יש פה שחקנים שהם יוכלו לסחור בהם ולהעביר אותם לקבוצות אחרות, תמורת בחירות דראפט וכן הלאה, זה לדעתי אמורה להיות המטרה המרכזית שלהם, ואני לא מצפה שהדבר הזה ימשיך בשום צורה. במקום הרביעי במזרח, אורלנדו מג'יק, קבוצה שלדעתי קיבלה נכס מאוד מאוד חשוב ומאוד underrated עם KCP, לאו דווקא בא לידי ביטוי במספרים, זה שחקן שהוא בא לידי ביטוי בניצחונות, בטח בקבוצות כאלו, זה גם משהו שהם היו צריכים, את הקליעה, את הריווח. פתחו את העונה עם הצגות נהדרות של בנקרו, שלצערנו נפצע ויחמיץ
זמן ממושך, זה יכול מאוד מאוד לפגוע בהם לקראת ההמשך. הם עדיין קבוצה התקפית לא מספיק טובה, ומבחינתי אפשר לראות את זה הלכה למעשה במשחקים שבהם הם ניצחו ובמשחקים שבהם הם הפסידו. זאת אומרת שהם קיבלו קבוצות כמו אינדיאנה, אוקלאומה, קליבלנד, דאלאס, שהם קבוצות שעל פניו הם קונטנדריות או קבוצות פלייאוף, הם הפסידו. הם ניצחו את ניו אורלינס, את וושינגטון, קבוצות שהם פחות טובות מהן, אבל כרגע הבעיה שלהם שהייתה להם משנה שעברה, למרות KCP מחוץ לקשת, עדיין קיימת. קולים רק מעט מעל 30% ל3, ואף אחד לא מצליח לייצר זריקות איכותיות ולקלוע אותם באחוזים טובים. היחידה שפחות טובה מהם מחוץ לקשת זאת רק פורטלנד. אז השאלה, האם יוכלו להביא איזשהו שחקן נוסף שיוכל לתת להם פאנץ' נוסף בחלק ההתקפי בכל מה שקשור לשלשות, ומתי בנקרו חוזר ואיך הוא חוזר. ראיתי מאוד לקבוצה הזאת. ומכאן עוד קבוצה שבעיניי פתחה את העונה באותו מקום בערך שהייתה בעונה שעברה, אינדיאנה פייסרס, שפתחה עם אותם יתרונות שהיה למהלך העונה שעברה, שזה בעיקר המשחק ההתקפי המהיר, האפקטיבי מאוד, בניצוחו של טייריס אלי בורטון, שפתח את העונה לא טוב, צריך להגיד, אבל במשחקים האחרונים קצת חוזר לעצמו, והקבוצה עדיין אפקטיבית מאוד בהתקפה, לא רק בזכותו כבר, אלא בזכות הצורה שבה הם משחקים, המהירות, הנעת הכדור, טי.ג'יי מקונל שעולה מהספסל, והרבה מאוד שחקנים יכולות התקפיות טובות, אבל בחלק ההגנתי עדיין יש להם בעיה גדולה מאוד בכל מה שקשור להגנה על הצבע. בריבאונד יש להם בעיה מאוד מאוד רצינית, כי כרגע הם קבוצה שמפסידה בכמעט 5 ריבאונדים בממוצע למשחק, אז הם מנצחים משחקים בזכות העובדה שהם אפקטיביים יותר בהתקפה, אבל יש להם פחות פוזיישנים. אם הם יצליחו לאזן את זה, לתת איזשהו בלנס, ואולי אפילו לשלוח איזה שחקן או שניים שהם שחקנים התקפיים שיש קבוצות שיצטרכו אותם, כי יש להם הרבה נשקים התקפיים, ולהביא שחקן שיוכל לעזור להם בריבאונד, זה יוכל לתת להם מימד אחר לחלוטין, ולהביא אותם אולי לרמה הבאה, כי התקפית הם באמת נהדרים. ומכאן לאלופת ה-NBA שנמצאת כרגע במקום השני במזרח, ככל הנראה תסיים במקומות 1-2 במזרח, אלא אם כן קליבלנד באמת תמשיך עם המומנטום המטורף הזה, אבל כרגע נמצאת בדרך לדעתי לשבירת C של זריקת שלשות. כמות השלשות שהיא זורקת היא באמת לקחה את זה לרמה הבאה. אם כבר מדברים על זה שזה לפרקים לא נראה כמו כדורסל, אז בוסטון משחקת כדורסל שהוא הכי מרווח שיכול להיות, זורקת מעל 50 שלשות בממוצע למשחק. זאת אומרת הרוב של הזריקות שלהם הוא מחוץ לקשת. עכשיו כן, חלק גדול מהזריקות זה זריקות איכותיות מאוד של catch and shoot, אבל חלק מסוים מהזריקות הוא גם זריקות שמגיעות מהכדרור, על ידי טייטיום, על ידי בראון, שיכול להיכנס לסלאמפים כאלה, כמו שהיה לו אחד מ-20 לפני הפציעה שהוא חזר ממנה לאחרונה, וזה לדעתי מה שיכול להגביל אותם. זה והעובדה שמבחינת עומק יש להם שחקנים נחמדים על הספסל, אבל אם יש איזשהו שחקן שנפצע, הוא לא ברמה של החמישייה, למעט אולי על הורפורד, שהוא באמת נכס מצוין שעולה מהספסל, בהנחה כמובן שבורזינגיס יבריא, כי הוא אמור לחזור באזור סוף דצמבר למגרשים, ואז הם חוזרים להיות הקבוצה המטורפת, המכונית, כפי שהם היו במהלך העונה שעברה. הם עדיין, על הנייר, הפייבוריטים הברורים לזכות באליפות, כי כל עוד הקבוצה שלהם בריאה, יהיה קשה מאוד להתמודד ולעצור אותם, בטח עם הריווח הזה, בטח עם כמות השלשות שהם זורקים, בטח עם הצורה הוורסטילית שבה הם משחקים, שיש להם שחקנים באמת מ-1 עד 5, שחקנים נהדרים שכל קבוצה צריכה, וכל אחד מהם הוא פוטנציאלית אולסטאר. אז זה באמת פריבילגיה שיש אך ורק לקבוצה הזאת. ומכאן לקבוצה עם הפתיחה המטורפת ביותר שראינו מאז גולדן סטייט, שפתחה בזמנו עם 24-0 ובסוף הצליחה לשבור את שיא הניצחונות של ה-NBA עם 73 ניצחונות. קליבלנד שפתחה עם מאזן 12-0. קני אטקינסון גורם לקבוצה הזאת להיות פשוט אפקטיבית בכל פרמטר. מה שאתם רואים כאן זה הפערים בינם לבין קבוצות אחרות. הם מנצחים את הקבוצות שנגדן במעל 12 נקודות בממוצע. הם קולים במעל 6% מהשדה, קולים במעל 4% ל3. הם קולים באחוזים פחות טובים מהעונשין, פחות קריטי. הם מנצחים בטיפה בריבאונד, מנצחים באסיסטים, מנצחים בחטיפות, מנצחים בבלוקים, מאבדים כמעט 4 כדורים פחות ועושים חצי עבירה יותר. אבל חלק גדול מהמשחקים שלהם נוצחו או במשחקים צמודים, שזה יפה, זה מראה לופי, בין אם זה המשחקים נגד מילווקי, בין אם זה גולדן סטייט שאולי זה היה ניצחון המחים הראשיים שלהם, הניקס והלייקרס זה גם ניצחונות יפים, אבל זה לא עמית לרגע מההישג שלהם. פשוט שאני מסתכל על הנתונים ההתקפיים שלהם, אני אומר, אני אף פעם לא ראיתי קבוצה התקפית שמצליחה לשמר את הנתונים האלה לאורך זמן, ואני מעריך שזה יתאזן, כי הם משחקים כדורסל טוב, אבל הם לא עושים, בעיניי לפחות, שום דבר שהוא יוצא דופן ברמה שאני אומר, אוקיי, הם הולכים להיות עכשיו הקבוצה הכי טובה ב-NBA. גם אם ינצחו את העונה הסדירה, אני עדיין לא רואה איזה שדרוג משמעותי בקבוצה הזאת, ואני יודע שזה במיוחד עכשיו דעה לא פופולרית במיוחד, כי הם מנצחים 12-0, אני לא רואה פה שום דבר יוצא דופן שיגרום להם בעיניי להיתפס בתור קונטנדרים. זה פתיחה מדהימה, אבל זה לא הזמן שבו אתה צריך להיות בכושר הכי טוב שלך. האם הקבוצה הזאת בקונסטלציה הנוכחית היא עדיין טובה יותר מבוסטון בסדרה של 7 משחקים? לא בטוח. האם היא תנצח את אינדיאנה בסדרה של 7 משחקים? אולי, כנראה היא תגיע פייבוריטית. עדיין לא בטוח. האם היא תהיה יותר טובה מהניקס
שזה יגיע למאי ואנחנו נצטרך להיות בפלייאוף ה-NBA, כנ"ל גם לגבי מיאמי ועוד קבוצות, כי בסוף אתה צריך להתניע מאוחר יותר. אני מרגיש שכרגע קליבלנד פתחה את העונה בצורה התקפית והכל הולך לה, הכל מתחבר לה בצורה מדהימה, וזאת הסיבה המרכזית שהם פותחים ב-12-0, לא כי אני מזלזל בזה, כי הם קבוצה נהדרת, אבל קבוצה נהדרת שיכלה באותו המידה מבחינתי להיות ב-9-3, ולא היינו שמים לב לזה יותר מדי, פשוט הדברים התחברו להם בכל המשחקים שבהם הם שיחקו כמעט. המומנטום שם, הביטחון שם, אבל אני לא רואה את זה משמר את עצמו. ומכאן הצד היותר איכותי של ה-NBA למערב, ואנחנו מתחילים כמובן עם הקבוצה שבמקום האחרון, יוטה, שכרגע במאזן 2-7, ואם מסתכלים כרגע על השחקנים שלה, אפשר לראות בדיוק לאיזה כיוון היא הולכת. היא מחפשת בחירת דראפט גבוהה, היא רוצה לפתח את קיונטה ג'ורג', את קסלר, להחזיר אותו יותר לעניינים. מרקנן בכל מקרה לא יעבור בטרייד השנה, אז יכול להיות שהם ישביטו אותו בשלב מסוים על איזה פציונת קטנה שתסיים לו את העונה, אבל ככה או ככה, עם מרקנן, בלי מרקנן, זאת לא קבוצה מספיק טובה, או שיש לה מספיק איכויות בשביל לנצח ולהיות איפשהו מעבר למקום 14-15 במערב, בטח גם אחרי שאנדריקס נפצע וסיים את העונה, שזה חבל, כי לדעתי הוא גם היה צריך להתפתח שם בצורה טובה, והם נטו במוד של טנקינג ובמוד להשיג בחירות דראפט גבוהות ולפתח שחקנים צעירים שנמצאים אצלם ברוסטר. מצפה מהם בעיקר להיות אקטיביים בשוק הטריידים, שחקנים כמו סקסטון, קלרקסון וקולינס, אם יש להם בכלל, אתם יודעים, דורשים בשוק. אני מניח שתהיה לפחות קבוצה אחת שתעשה איתם טרייד בהקשר הזה. מעליהם עוד קבוצה שתהיה מחויבת להיות קשורה בטריידים, ניו אורלינס פליקנס, שכרגע מאזן 3-8, ועם מכת פציעות מטורפת, גם מקולום, גם זיון, שכרגע לא ידוע מתי יחזור, שוב נפצע, וכרגע הקבוצה הזאת גם הולכת לשום מקום מבחינתי, כאילו במקרה הטוב ביותר מבחינתם, זה להגיע בסופו של דבר לפליין. יש להם המון כישרון בקבוצה הזאת, שזה מה שעזוי, המון כישרון, אבל כישרון לרוחב, זאת אומרת, יש להם הרבה שחקנים משלימים שקבוצות שהם קונטנדריות יוכלו להשתמש בהם, בין אם זה מרפי, בין אם זה הרב ג'ונס, שגם הם נפצעים, מרפי עוד לא שיחק, הרב ג'ונס נפצע בתחילת העונה, המון המון פציעות, והמון נכסים שהם יוכלו להעביר בטריידים, שבעיניי הם צריכים להחליט מה הם עושים איתם, זאת אומרת, איתם, עם ברנדון אינגרם, לאן הם הולכים קדימה, כי בצורה הזאת זה לא יכול להימשך. כרגע הם במאזן 3-8, אי אפשר באמת להעיד שום דבר על המשחק שלהם, כי פשוט יש להם כל כך הרבה פציעות שאתם יודעים, זאת לא הקבוצה שבכלל הייתה מתוכנת לפתוח את העונה, אפילו לא קרוב לזה. ובמקום ה-13 במערב, פורטלנד, שכמובן אני מדבר עליה הרבה במעקב דיה, ואני חושב שהבעיות שלהם ברורות, דיברתי עליהם גם לפני שדני הגיע לשם, ישר אחרי הטרייד, הם היו ההתקפה הכי גרועה בליגה, הם עדיין ההתקפה הכי גרועה בליגה, מניעים הכי מעט את הכדור, כל השחקנים בקבוצה הזאת, אגב, אני יודע שאנחנו מתמקדים הרבה בדני, כל השחקנים בקבוצה הזאת מופיעים הרבה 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 מתחת ליכולת הממוצעת שלהם, לאחוזים הממוצעים שלהם, אצל דני זה יותר משמעותי ואפילו יותר בא לידי ביטוי, כי לדעתי גם שחקן שהוא פחות סוליסט, עזבו, אפשר לדבר על זה עוד הרבה, אנחנו מדברים על זה עוד הרבה, אבל הקבוצה הזאת כרגע נראית לא מאומנת, צ'אנסי בילאפס לדעתי זמנו קצוב שם בקבוצה, וכן, זה נראה רע, אני לא רואה אותם הולכים לשום מקום, אני רואה אותם הולכים בעיקר לשוק הטריידים. ובעיקר אנחנו מגיעים למקום ה-12 במערב, שכבר מתחיל להיות הקבוצות האיכותיות של המערב. סן אנטוניו, שכרגע אומנם במאזן מפסיד, 5 ניצחונות ו-6 הפסדים, אבל היא קבוצה שאי אפשר להספיד אותה. יש לה את ומבי, שנכון פתח את העונה קצת פחות טוב בחלק ההתקפי, אבל לאט לאט הדברים מתאזנים, הוא עדיין, יש לו יחס אסיסטים עיבודים שהוא עבד יותר מאשר מוסר אסיסטים, וראינו אותו משחק קצת יותר טוב בשנה שעברה, אבל עדיין, היכולת שלו לשלוט בחלק ההגנתי היא יכולת טופ שלא נראתה במשחק לדעתי. זה משהו שבאמת הוא יוצא דופן, הוא התחיל לקחת גם שלשות במעברים, שלשות מקילומטר, שאם הוא מתחיל לשים אותם באחוזים סבירים, זה משהו שבאמת אי אפשר לעצור אותו. אין דרך לעצור את הדבר הזה, וזה תלוי נטו בו. אני חושב שהתוספת של קריס פול והריסון ברס נותנת הרבה לקבוצה, היא עדיין לא קבוצה מאוד מוכשרת, בטח לא ביחס לשאר המערב, היא פשוט קבוצה שיש לה את אחד השחקנים הכי מדהימים בליגה, ועוד רוקי שאני אישית מאוד התרשמתי ממנו במשחקים הראשונים עם קאסל, שגם, אמנם הוא לפעמים מתקשה בחלק ההתקפי, אבל מאוד אהבתי לראות את הדברים שהוא מביא למשחק, ולדעתי הציוות שלו ליד קריס פול באותה קבוצה, זה משהו שיעשה לא טוב מאוד מאוד להמשך הקריירה. השאלה מה קורה שם גם עם פופוביץ', שכרגע עוד לא ידוע מה יהיה איתו, עם הבעיות הבריאותיות שעוד לא ידועות בדיוק מהן, אבל הקבוצה הזאת מתחרה, והקבוצה הזאת תנסה להגיע לפליין, ולתחושתי היא גם תצליח. היא לדעתי לא תיפול השנה מחוץ לפליין, יש קבוצות אחרות שאני שם אותן בתור הקבוצות שאינשרו למטה. עוד קבוצה שמתחרה, וכרגע במאזן של 50-50, 5 ניצחונות, 5 הפסדים, דאלאס מאבריקס, שפתחה עם תצוגות קצת פחות טובות של לוקה, שוב, הכל כמובן באופן יחסי למה שלוקה הרגיל אותנו, ודאלאס, לאורך השנים האחרונות, הייתה הרבה פעמים קבוצת עונה סדירה לא הכי טובה, וזה לאו דווקא שינה לה כשהגיע לפלייאוף. עדיין אני חושב שהיא קבוצה מספיק טובה, בטח עם התוספת של קליי תומפסון, יש לה את נאג'י מרשל שהוא תוספת טובה לקבוצה הזאת, והיא עוד יכולה להוסיף איזה שחקן או שניים עוד לפני חלון העברות, כמו שהיא עשתה בשנה שעברה,
שיעשו את ההבדל עם פי.ג'יי וושינגטון ועם גאפורד. אני אישית רואה אותה בתור קונטנדרית. אמנם, נכון, היא פתחה עם מקום 11 במערב, הכל נכון. אני עדיין רואה אותה בתור קונטנדרית, שוב, כי זה לא משנה כרגע איך היא נראית היום, זה משנה איך היא נראית באפריל, מאי, יוני. לא הייתי מתרגש כרגע מהעובדה שהם מדורגים במקום ה-11 ומהעובדה שהם מחטיאים הרבה שלשות פנויות. זה שלשות איכותיות שהם מצליחים להשיג וכרגע לא מצליחים לשים אותם באחוזים גבוהים. לתחושתי, על בסיס איכות הזריקות, זה יתאזן בהמשך. מי שאני לא בטוח שהאחוזים שלה לשלוש יתאזנו בהמשך, ואם מבחינתי, נכון להיום, קבוצה שפוטנציאלית יכולה ליפול מחוץ לפליין, ולהיות אחת הנופלות הגדולות של המערב, זה סקרמנטו שנמצאת במקום העשירי. נכון לרגע זה, הם קולים 30.1% מחוץ לקשת. עכשיו, אני דיברתי לפני תחילת העונה על העובדה שכשדרוזן מצטרף לקבוצה הזאת, יהיה להם בעיית ריווח. גם סבוניס וגם דרוזן לא קולים מספיק טוב מחוץ לקשת, והם חייבים לקחת חלק מהזריקות, ואנחנו רואים את סבוניס מעלה את כמות הזריקות שלו העונה, ומכפיל את כמות הזריקות שהוא לוקח לשלוש, שזה עדיין לא המון, אבל זה קצת מוציא את הפאנץ' במשחק של סבוניס, למרות שהוא קולה אותם באחוזים טובים, עדיין לא מתייחסים אליו באזורים האלו, וזה קצת גורע מהסגנון משחק שלו. לדעתי, סבוניס, בכל קבוצה שהוא משחק, צריך להיות החמש והשחקן היחיד שלא קולע בתוך החמישייה. יחד עם דרוזן, כרגע זה יוצר להם בעיה בחלק ההתקפי, מצליחים להתגבר על זה מתחילת העונה, אחרי 11 משחקים, בפלייאוף זה יהיה להם מאוד מאוד קשה, וזה קצת שינה להם את סגנון המשחק. אני לא רואה את הדבר הזה ממשיך לאורך זמן, אם להגיד את האמת. ומכאן, לעוד קבוצה שאני לא רואה אותה ממשיכה עם המאזן הזה לאורך זמן, כל עוד קוואי לא חוזר, זה ה-LA Clippers, שכרגע נתמכים לחלוטין בארדן, אבל אם להגיד את האמת, בעיקר מחזיקים את הראש מעל המים בזכות שני שחקנים. הראשון זה זובץ, אבל העיקרי מביניהם זה נורמן פאוול, שנותן פתיחת עונה מדהימה, אבל הוא לוקח את זה בזריקות מאוד מאוד קשות. זאת אומרת, חלק מהזריקות שהוא לוקח, אני באמת אומר, וואו, טירוף לראות אותו איך הוא שם בכלל את הזריקות האלה, וזה משהו שאני לא בטוח שהם יוכלו לתחזק אותו לאורך זמן. הוא לא יקלה מעל 50% בזריקות מהכדרור לאורך כל העונה. זה לדעתי יתאזן למטה, ומתישהו הקליפרס, שכרגע נמצאים במקום האחרון בליגה ביצירת מצבי קליעה לקאץ' אנד שוט, ירדו למטה באחוזים, כי הרדן כבר עכשיו לא קולע באחוזים רעים גם מהשדה וגם מהשלוש, ויותר מהכל, בגלל שזה קורה, הוא לא מצליח לייצר מספיק מצבי קליעה גם לשאר השחקנים שנמצאים סביבו. וזאת בעיה שלדעתי יכולה לקחת אותם למטה. הכל כמובן יכול להתהפך במידה וקוואי חוזר, או במידה והרדן מתחיל לחזור למספרים הרגילים שלו. ומכאן בעיניי מגיעים לאיכות האמיתית, לקרם דה לקרם של הליגה. אנחנו מתחילים עם מינסוטה טימברוולפס, שכרגע ממוקמת אומנם במקום השביעי, השמיני, סליחה, במערב, אבל קבוצה מעולה ש... להפתעתי, אני אגיד, רנדל התחבר שם בצורה טובה יותר ממה שציפיתי. עכשיו, רנדל הוא שחקן שונה לחלוטין מקאט. הוא צריך את הכדור אצלו, והוא צריך להיות, הוא בול הוג במובן מסוים, אבל זה לאו דווקא לא מסתדר עם הסגל שחקנים והסגנון משחק שיש למינסוטה. אז כן, הכל עדיין הולך ומתחיל ונגמר באנטוני אדוארדס. הוא האלפה, והצורה שבה הוא משחק השנה, שבה הוא כמעט הכפיל את כמות הזריקות שהוא לוקח לשלוש. זאת אומרת, הוא לקח ממש את כל המשחק שלו מהמיד ריינג' בשנים האחרונות, ולקח אותו כמה צעדים אחורה, והוא עושה את זה באפקטיביות מדהימה. לקח להם את כל המגרש ונותן לרנדל גם לעשות גם את הדברים שהוא יודע לעשות וקצת לחרב גם במובן מסוים, כי זה סגנון המשחק שלו, לטוב ולרע. אני אומר את זה כשבאותה נשימה רנדל הוא גם הפליימייקר הכי טוב שיש בקבוצה הזאת. זאת אומרת, זה שם את אדוארדס הרבה יותר בתור הסקורר הבלעדי של הקבוצה, ורנדל בתור הסקורר השני והפליימייקר מעמדת הפורוורד, כשהקבוצה הזאת ממשיכה לנצח קודם כל בראש ובראשונה דרך הגנה. ופה רנדל, חייב להגיד, הוא שדרוג עצום על קאט, כי רנדל הוא בחור קשוח. תאהבו אותו, לא תאהבו אותו, אני אישית לא בהכרח מת על הסגנון משחק שלו, אבל הקשיחות שלו ועל הבריאות שלו אי אפשר לערער. לאומנם שנה שעברה הוא היה פצוע, לאורך רוב הקריירה שלו הוא שחקן מאוד מאוד בריא, מאוד אגרסיבי בשני צידי המגרש, וצוות השחקים שיש מסביב מוציא גם ממנו בינתיים, לפחות בתחילת העונה, את הטוב ביותר, שמינסוטה ממוקמת במקום השני בליגה בהגנה על קשת השלוש. אז היא לוקחת הרבה יותר שלשות באפקטיביות הרבה יותר טובה, שזה משהו שהיא שינתה באופן רוחבי. יש לה גם את נז ריד שעולה מהספסל ועוזר לה עם זה מאוד, והיא מגנה הכי טוב בליגה יחד עם גולדן סטייט על קשת השלוש. אז זאת קבוצה שבעיקר מנצחת ותמשיך לנצח דרך הגנה, לא דרך משחק התקפה מבריק יותר מדי, אבל דרך שחקן התקפה מבריק עם אנטוני אדוארדס. ובכלל ללייקרס, שנמצאים במקום השביעי במערב עם אותו מאזן כמו מינסוטה, שבינתיים לפחות מקבלת את הגרסה הטובה ביותר שהיא קיבלה מאנטוני דייוויס, והרבה הודות למאמן, לג'י-ג'י רדיק, שנכון לרגע זה מרגיש שסידר את הקבוצה, מרגיש שהוא הגיע מבחוץ עם כמה רעיונות טובים של למי להביא את הכדור ומתי. זה פגע בשחקן אחד משמעותית, בדיאנג'לו ראסל, שלדעתי בכל מקרה היה אמור להיות בדרך החוצה מהלייקרס, וכרגע גם הוריד אותו לספסל, אבל זה מוציא בינתיים את הטוב ביותר מאנטוני דייוויס, שהוא השחקן הטוב ביותר בקבוצה כרגע. זה מוציא את הטוב ביותר מלברון ג'יימס, כי היוסד שלו נמוך יותר, זאת אומרת הוא צריך לקבל פחות החלטות, אבל רוב ההחלטות שהוא מקבל מגיעות כשיש תנועה. זאת אומרת, זה לא הירו בול, זה לא תנות הכדור ללברון וזוזו הצידה.
אוסטין ריבס הופך להיות האופציה השלישית שמה באופן בלעדי ולא דיאנג'לו ראסל, זה דווקא עושה להם טוב, והקבוצה הזאת ממשיכה להיות טובה. אני לא חושב שיש כאן בהכרח איזה קבוצה שאפשר להכריז עליה נכון להיום בתור קונטנדרית, כי אנחנו לא יודעים האם כולם יהיו בריאים עד סוף העונה, אבל זה בהחלט איזשהו שינוי מרענן לראות את הלקרס משחקים כדורסל, ולא רק משחקים הגנה, אלא משחקים עם איזושהי תוכנית ותבנית שמוציאה את הטוב ביותר מהשחקנים הטובים ביותר של הקבוצה. הרבה יותר קל כמובן להסביר את זה בווידאו, אבל אתם יודעים, אני נותן את זה כאן באופן כללי, אחר כך ניכנס ונצטול קצת יותר לוידאו, בסרטונים מתקדמים יותר. ובמקום השישי במערב, ממפיס גריזיס. בעיניי זה סיפור ענק, כי ממפיס כרגע חסרה שניים מהכוכבים הכי גדולים שלה, גם דזמונד ביין, גם ג'ה מורנט, שניהם פצועים, שניהם בחוץ, ונראה שלקבוצה זה לא משנה. קודם כל אני חייב להגיד שהקבוצה הזאת משחקת כדורסל קבוצתי מאוד. היא לקחה חלק מהשחקנים שהם רוקיז ושחקנים לא מוכרים בכלל, והכניסה אותם לתוך סכמה התקפית שבה כולם מניעים את הכדור וכולם מוציאים אחד מהשני את הטוב ביותר, כשהם משחקים לפרקים עם שניים או אפילו שלושה גבוהים. מה שעוזר להם מאוד לנצח את מאבק הריבאונד במעל חמישה ריבאונדים למשחק, שזה דבר שראינו עם ממפיס שהייתה בפריים שלה לפני שנתיים, שהייתה אחת הקבוצות הכי טובות ב-NBA. השליטה, הדומיננטיות הזאת בריבאונד, יחד עם זקידי, יחד עם ג'י-ג'י-ג'י שחזר, סנטי אלדמה שנותן שם דקות נהדרות, ברנדון קלארק שחזר מהפציעה, אבל בכלליות זאת קבוצה. אפשר לראות שהם משחקים בתור קבוצה, ובגלל שיש להם כל כך הרבה סייז גם מתחת לסל, ויכולת חסימה כל כך גבוהה, עם שחקנים אנונימיים שכמו ג'יי האף ששיחק בזמנו, אם אתם זוכרים, בוויזארד בתור חוזה זמני, ועכשיו הופך להיות שם חוסם נהדר, זה פשוט כי יש להם סייז מטורף מתחת לסל, והסייז הזה גורם לקבוצות לקחת הרבה יותר זריקות קשות, הרבה יותר זריקות מרחוק. הם הקבוצה שלוקחים מולה כמעט הכי הרבה זריקות לשלוש, כי היא כופה עליהם זריקות לשלוש באחוזים נמוכים, כי קשה מאוד להיכנס מולם לצבע. קבוצת הגנה טופ, וקבוצה שמניעה את הכדור בחלק ההתקפי, לאו דווקא קבוצה מוכשרת בחלק ההתקפי, כמו שהנעת כדור והניסיון להגיע לזריקה כמה שיותר טובה, היא מה שגורמת לה כרגע לנצח את המשחק ללא הכוכבים הגדולים שלה. מאוד אוהב את מה שאני רואה מהם. ומכאן המקום החמישי, יוסטון רוקטס, שנמצאת עם אותו מאזן, קבוצה שעושה דבר דומה עם עניין ריבאונד ההתקפה. גם סטיבן אדמס עכשיו חזר, יש להם את שנגון שהוא מאוד מאוד דומיננטי, והרבה שחקנים, הרבה ריבאונדרים טובים. פה אין להם הנעת כדור טובה, אין להם התקפה טובה, כמו שאני יכול להגיד שהגריזיס משחקים התקפה, מקום טופ 3 באסיסטים וכן הלאה. להפך, יש להם שומרי פרימיטר טובים ושחקנים שיכולים לשמור 1-4, 1-5, בין אם זה תומפסון, בין אם זה טארי איסון. יש להם שחקנים ועומק לקבוצה הזאת מדהים, שחקני הגנה מעולים. ההתקפה שלהם לאו דווקא מבריקה, אבל באופן אירוני, מעבר לזה שהם מנצחים את קרב הריבאונדים, הם כמעט ולא מאבדים כדורים, כי הם כמעט ולא מוסרים כדורים. זה גם דרך לנצח משחקים במובן מסוים. אני כן חושב שיש לקבוצה הזאת המון כישרון. אני חושב שלדעתי, לפחות בטווח הרחוק, ון וליט פחות מתאים שם. אני חושב שהם יכולים להשיג עליו בטרייד אולי איזה שחקן אחר שאולי יתאים, למרות שככה או ככה אני אישית רואה אותם בתור קבוצת פלייאוף פליין. ראיתי אותם גם לפני תחילת העונה, הם לדעתי יכולים לעשות את הקפיצה שממפיס עשו לפני שנתיים, בדיוק לפני שנתיים שלוש, בדיוק את אותו דבר. זאת אומרת, הקבוצה הצעירה הזאת שעושה את הקפיצת מדרגה קדימה, שיש הרבה שחקנים צעירים וקור צעיר מאוד איכותי, מאוד אתלטי, לאו דווקא שמשחק כדורסל איכותי בחלק ההתקפי, כמו שהוא מפצה על זה עם הרבה אתלטיות, הרבה מאמץ בהגנה וכישרון אינדיבידואלי. מכאן מגיעים למקום הרביעי, לדנבר. קבוצה שהיא שחקן אחד, לא תשכנעו אותי אחרת, היא שחקן אחד, יוקיץ', שנמצא עם ממוצעי טריפל דאבל שהם פשוט לא נתפסים בכלל. שאתה מסתכל על המספרים, שאתה מסתכל על האיכות של הזריקות שהוא לוקח ואת האחוזים שלו מהשדה, זה משהו שהוא באמת בלתי נתפס. הקבוצה הזאת ללא יוקיץ', לדעתי במקום האחרון במערב, גם עכשיו עם אירון גורדון שנפצע, איבדה את KCP שהיה שחקן מאוד משמעותי שם, קריסטיאן בראון נכנס לפוזיציה הזאת ועושה עבודה מאוד מאוד טובה, אבל הכל מתחיל ונגמר ב... שחקן אחד, באמת, רק בניקולה יוקיץ'. הוא העלה את כמות השלשות שלו העונה, והוא קולע מעל 50% מהשלוש, מעל 50% מהשדה, יותר קרוב לאזור ה-60, עם כמעט 30 נקודות, כמעט 14 ריבאונים וכמעט 12 אסיסטים למשחק. זה מספרים ש... אי אפשר להסתכל על אף שחקן אחר כרגע ולהגיד שהוא ה-MVP. זה השחקן הכי טוב בפער, ניכר, בליגה, וזאת קבוצה שהיא לחלוטין שלו. כל הניצחונות מבחינתי רשומים אך ורק על שמו. מדהים אותי שנכון איך שהם משחקים בכלל, הם עדיין ניצחו 7 משחקים מתוך 10. פשוט פנומנלי, פנומנלי. ומכאן אנחנו מגיעים לקבוצה שהיא מערכת שלמה, גולדן סטייט, שהביאה את בדי היל שמסתבר בתור פגיעה נהדרת, אבל הקבוצה הזאת והצורה שבה היא משחקת בחלק ההתקפי פשוט שירה בתנועה. יחד עם סטף קרי, וגם היום בלי סטף קרי, במשחקים שבהם הוא היה פצוע, שבדי היל נכנס למקום שלו. מקום רביעי בליגה באחוזים לשלוש, רק אם לוקחים כל כך הרבה זריקות איכותיות של קאץ' אנד שוט, ויש להם קלעים מדהימים, כמובן עם בדי היל וסטף, שזה עוזר. אבל מעבר לזה, זה הנעת הכדור שלהם, זה הצורה שבה הם משחקים, תמיד, אין שחקן שהולך אחד על אחד. מקום אחרון בבידודים, גם אם מריצים פיק אנד רול בצד החזק, בצד החלש, יש חסימה ללא כדור, יש תנועה, יש דלת אחורית, תמיד משהו קורה, תמיד ההתקפה שלהם עובדת. בנוסף לעובדה שהשנה גם ההגנה שלהם היא טופ של ה-NBA.
קבוצה באמת מדהימה, אני לא יודע, לא חושב שהם בהכרח קונטנדרים, אני לא חושב שזה יחזיק מים ברמת הפלייאוף, אבל אי אפשר אף פעם לבטל כמובן את גולדן סטייט כל עוד סטף בריא ובסיאו, והוא עדיין בסיאו, הוא לא נראה שהוא ירד מילימטר, אבל פשוט כיף לצפות בקבוצה הזאת, אין משהו אחר להגיד מעבר לזה. מעליהם קבוצה שקצת פחות כיף לצפות בה, אני חייב להגיד, למרות שהמאזן שלה הוא 8-2, היא ניצחה הרבה מאוד משחקים צמודים, פשוט כי יש לה שחקני הכרעה טובים. פיניקס סאנס היא כרגע קבוצה שממשיכה אחרי העונה הקודמת והגיעה תחת קואוץ' בד, שבאמת יש לו הרבה חוזקות והוא באמת הולך כל פעם משחקן החם, בעיקר במשחקים צמודים. אני לא אוהב את הצורה שבה הקבוצה הזאת משחקת, לדעתי יותר מדי בידודים, יותר מדי הירו בול, פשוט יש להם את היכולות האישיות בשביל לנצח משחקים באחד על אחד. לדעתי המאזן שלהם משקר, אני לא חושב שהם יהיו קבוצת טופ מערב בסיום העונה, על בסיס לפחות איך שהם משחקים כרגע, יש להם הרבה משחקים שהם ניצחו על חודו של מהלך ויכלו ללכת בקלות לפה ולשם. אז נכון, יש פה עניין של אופי, יש פה עניין של שחקני קלאץ' אדירים, אבל בסוף הדברים האלה מתאזנים פחות או יותר. הם יהיו קבוצה טובה במערב, כנראה יגרדו, אם אני צריך לנחש, את מקומות 5-8, משהו כזה. אני עדיין חושב שזה המקומות הטבעיים שלהם ביחס לאיכות הכדורסל שהם משחקים. שלושה שחקנים מהטופ, אבל מבחינתי הם פחות קבוצה משאר הקבוצות שדיברתי עליהם עד עכשיו. אם אני צריך להגדיר את פיניקס, בחייתי הם ג'ק אוף אול טריידס, בחיית היכולת שלהם משחק כדורסל, הם עושים הכל טוב, אבל שום דבר לא ברמת הטופ של ה-NBA, ולכן גם אני חושב שזה יתאזן למטה. אבל הקבוצה שמבחינתי היא הקבוצת טופ, לפחות בחלק ההגנתי, אולי אחת הכי מרשימות שראיתי, למרות שהמאזן שלה כרגע הוא במרכאות, אני אומר, רק 9-2, אוקלאומה סיטי, שכרגע איבדה את צ'אט ללפחות חודשיים, לפחות חודשיים בחוץ, אולי אפילו יותר, וזה באמת באמת חיסרון אדיר עבורה, אבל אפשר לראות את החיסרון היחיד שיש לקבוצה הזאת, שזה חיסרון בריבאונד וסייז, וכרגע יש לה את שני הגבוהים היחידים שלה בסגל שלא נמצאים בכלל בסגל, שזה משמש עבורה כסוג של יתרון, כי יש להם הגנה חונקת, לוחצת, הם באמת סופר אינטנסיביים בחלק ההגנתי. כל קבוצה שתשחק נגדה ולא תניע את הכדור ותשחק מהלכים מסודרים ותדע בדיוק מה היא רוצה מעצמה, תפסיד, ותפסיד בענק. ראינו את זה במשחק שלהם מול פורטלנד, באמת בצורה הכי מובהקת שיש, אבל בשני המשחקים שהם הפסידו, חשוב להגיד, הם הפסידו לשתי הקבוצות שמניעות הכי הרבה את הכדור, שזה דנבר וגולדן סטייט. זאת אומרת, קבוצות שעושות תנועה ללא כדור, עושות חסימות, זאת אומרת, קבוצות שמשחקות על תנועה ללא כדור, חסימות, משחקות חכם, מרימות את הראש, נותנות את האקסטרה פס, היה להם קצת בעיה. עכשיו, אני אומר קצת בעיה, כי המשחקים עדיין לא היו בלו-אוט לכיוונם, אבל אוקלאומה עם צ'אט, בלי צ'אט, קבוצה עמוקה מאוד, מאוד מרשימה, ואם צ'אט יחזור בזמן, גם אם זה אומר עוד חודשיים, אפילו אחרי פגרת האולסטאר, ויחזור ליכולת שלו כרגע, וגם ארטנשטיין יתחבר שם בצורה טובה, זאת קבוצה מדהימה שהיא מבחינתי קונטנדרית, רק בזכות היכולת שלה להיות דומיננטית בחלק ההגנתי. השאלה, ברגע שהיא מייצרת הסטופים ההגנתיים, וכרגע היא מקום ראשון בכל, כמעט כל הקריטריונים ההגנתיים, היא בטופ של הטופ, השאלה היא, האם היא תוכל להיות קבוצת ריבאונד סבירה? זאת אומרת, לא להפסיד בממוצע של 5 ריבאונדים במשחק, כמו שקורה לה כרגע, אלא להפסיד אולי ריבאונד 2, היא תפצה על זה בחלק ההגנתי. אם היא תעשה את זה, היא תצליח גם להיות תחרותית בפלייאוף. זה מה שהיה חסר לה לדעתי, הגרוש ללירה שלה במהלך הפלייאוף הקודם. בשביל זה היא צריכה גם את צ'אט וגם את הרדנסטיין בריאים באזור אפריל-מאי. וזה הטייק שלי לגבי כל הקבוצות, 30 קבוצות של ה-NBA. תנו לי לדעת מה אתם חושבים בתגובות, חברים, ועד שקרו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אהבתם. אני אעשה עוד כאלו אם אני אראה שאתם אוהבים והגעתם עד לכאן. אז אם הגעתם עד לכאן, תגידו לי, תרשמו לי, פיני, הגענו עד לכאן, הגענו עד לסוף, וזהו, אוהב אתכם. תודה רבה שצפיתם. עם ישראל חי.